אני כבר 93, בן 93. אני נולדתי להיות ספורטאי. הייתי בנבחרת צ'כיה, הרבה שנים בנבחרת ישראל, אלוף ישראל, פעמיים אלוף העולם של המכבי העולמית. הייתי שופט בינלאומי של האולימפיאדה. כל החיים שלי זה היה בספורט. באיפה שהלכתי ואיפה שהייתי, הייתי מצטיין, הייתי ראשון. בעיר שלי, זילינה, היה חיים יפים מאוד, עד שבאו הגרמנים, הרסו לנו הכל. איך בן אדם יכול לשתוק? לעולם אני לא אשתוק. הזיכרון, מה שאני זוכר טוב מאוד בתור ילד קטן, זה אחים שלי שהיו ספורטאים מצטיינים בצ'כוסלובקיה, במיוחד בסקי. אחים שלי, אח שלי אחד, היה מעל 2 מטר גובה, ענק, בלונדיני, עיניים כחולות. אף אחד מאיתנו לא היה נראה יהודי. היינו 5 ילדים. אמא שלי הייתה אחות בבית חולים. אבא שלי היה לו חנות של נעליים אורתופדיות. לא היינו עשירים, אבל לא היינו מסכנים. היו חיים טובים. התעסקתי בהתעמלות, זה עניין אותי, ונכנסתי לאגודת ספורט הכי מפורסמת בצ'כוסלובקיה, שהיא נקראת סוקול. סוקול זה אגודה ספורטיבית הכי מפורסמת, הכי גדולה בצ'כוסלובקיה. והתאמלתי, והייתי בכל התחרויות, תמיד יצאתי ראשון. היה חיים יפים מאוד, עד שבאו הגרמנים, הרסו לנו הכל. אז לקחו את האחים שלי ואחות שהייתה נשואה עם תינוקת, שלקחו כביכול לעבודה, אבל הם הלכו ישר לקרמטוריום.
שבועיים אחרי זה לקחו אותנו לנובקי, פיזרו את הנשים והגברים לכל מיני עבודות. מחנה סגור הרמטי, שמירה של הגרדיסטים. אחרי התקופה לא ארוכה היו טרנספורטים מסרט, אז פיזרו את כל הנשים לחוד וגברים לחוד, ילדים לחוד. לא ראיתי אמא, רק מהווגון. אמא צעקה, תהיו בסדר, אנחנו נתראה, צעקה מהחלון. אבל זה שהיא צעקה, שאנחנו נתראה, זה נתן לנו כוח, רצון לחיות. פשוט מאוד. ואני בתור ילד, הייתי בווגון, בווגון היה אחד על השני, 120 אנשים. הטרנספורטים זה היה משהו נורא. היו וגונים לא רגילים, היו וגונים בשביל חיות. אני, המחנה הראשון שבאתי למחנה ריכוז מסרט, זה היה סקסנהאוזן, שאני יצאתי מהצריף בבוקר בשעה 5, מוריד את החולצה, מתרחץ בשלג בכל הגוף. החיילים הגרמנים שהיו בשמירה, הם מסתכלים ורואים, הילד הזה כל יום הוא יוצא ב5, מתרחץ, ועושה התעמלות, ועושה את התנועות נכונות ביותר. וסיפרו, דיברו ביניהם, ושמו עין אחרת עליי. הם סיפרו את זה אחר כך למפקד שלהם. הוא שלח חייל לקרוא לי. אני פותח את המשרד, את הדלת של המפקד, דרגה אוברשטורמפירר, זו דרגה גבוהה, נעמד בדום, כמו חייל, הייתי ילד בגיל 13, נעמדתי בדום, ואומר בגרמנית טהורה, יבול הר אוברשטורמפירר, איך בין צום דיספוזיציון, אני לרשותך אדוני המפקד. הוא אומר לי בגרמנית, איך אמן אהבי צוענן. יש לי עבודה בשבילך, והוא שלח אותי לקבוצה של 300 נוצרים שהיו אסירים פוליטיים, שהיו במחנה, והעבודה שלנו הייתה כל יום בשעה 5 קיבלנו נעליים חדשות, ללכת איתם מ-5 עד 5 אחרי הצהריים, הליכה צבאית, וגם לשיר, שירים גרמנים, In meiner Heimat, dort blühen die Rosen, שירים גרמנים. עד היום אני זוכר.
ועשינו את ההליכה עם הנעליים כל יום, אז הנעליים האלה קיבלו החיילים גרמנים שלא יהיה להם חס וחלילה יבלות, להגמיש אותם. אבל אני יכול להגיד שהקצין הזה, למעשה הוא הציל את החיים שלי בסקסנהאוזן. וזה עשיתי בערך חודשיים וחצי, ואחר כך לקחו אותי לברגן-בלזן. זה היה מחנה בשבילי הכי גרוע. בברגן-בלזן, מחנה ענק, היה רצח. מאות אנשים כל יום מתים וזרקו אותם על הגבעה כזאת, הייתה גבעה. הרבה גבעות כאלה. ואחר כך היו אנשים מיוחדים שהלכו עם עגלות, הורידו כל פעם ובבורות, זרקו לבורות. ועשו שם אש. המפקד של ברגן-בלזן, הוא היה נהוג לעשות כל יום בבוקר, מוקדם בבוקר, ריצה, לשמור על הכושר. אז אני הולך, והוא מאחורי, הוא עוצר אותי, הוא נותן לי מכה על הכתב מאחורנית ואומר לי, ורום הסטודיין המיצניק תרום תגנומן. למה לא הורדתי את הכובע שאני ראיתי אותו? אני אומר לו בגרמנית, יחמניק כזה עניין, אני לא ראיתי אותך. והוא היה ידוע שכל בוקר שהוא עושה את הריצה, הוא תופס מישהו, נותן לו מכות רצח וגומר איתו. הוא התחיל לתת לי מכות בשיניים, בכל הגוף, פה שבר לי צלעות. מכות עד שאני התעלפתי. אז המפקד הזה, ותקחו אותו, תזרקו אותו על הגבעה הזאת. היו הרבה גבעות כאלה של מתים. זרקו אותי על הגבעה, ובשכל הלילה שהייתי שם היו גשמים חזקים. יכול להיות גם שהגשם הזה הציל אותי. הגעתי להכרה, ירדתי מהגבעה הזאת של המתים, הצריף הכי קרוב שהיה נכנסתי בו, שזה לא היה צריף שלי איפה שאני ישנתי כל פעם. צריף אחר. זה היה בערך שעה חמש, היה כבר מסדר, כל יום בבוקר מסדר של חייל אס-אס, וראה, יש אחד יותר. הלך אחורנית, לקח ילד אחד, זה היה ילד נחמד מאוד, מהולנד, נתן לו כדור בראש וזרק אותו על הגבעה, בלי שום בעיות, אז המספר היה מלא כבר. כאב לי מאוד שראיתי את הילד, אבל מה אפשר לעשות? היו הרבה אנשים שלא יכלו יותר לסבול. זרקו את עצמם ככה, לגדר, ונשרפו. ואחר כך שוב מברגן-בלזן היה טרנספורט לדכאו. זה כבר מחנה שלישי בגרמניה.
הגרמנים שלחו אותי לעבודה איפה שמייצרים מטוסים. עבדתי תקופה שם, תקופה אחת, אחר כך שמועה שהאמריקאים מתקרבים. ובאמת זה היה נכון. עשרות אלפים אנשים מפוזרים על שטח ענק, בלי אוכל, בלי שום דבר. כולם מוזלמנים, רק עצמות ואור. פתאום, כשאני שוכב בין המתים האלה שם, אני רואה שמתקרב חייל אמריקאי, גבוה, בעל דרגה, אז הוא נכנס שם ומסתכל ורואה שאני נושם. עושה ככה עם האצבע, החייל האמריקאי. פון ווביסטו, בגרמנית. אני אומר, פון צ'כוסלובקאי, גיבורן צ'כוסלובקאי. דו ביסט יהודה? אתה יהודי? אני אומר, שוכב על הרצפה כמו מת כמעט. ואני אומר לו, כן, אני יהודי. אז הקצין האמריקאי אומר בגרמנית, איך בין אהו יהודה. והוא מרים ככה יד, קורא לנהג שלו עם הג'יפ, והם לוקחים אותי למחנה אמריקאית על יד המינכן. אז בתור דבר ראשון, הקצין האמריקאי היהודי לוקח אותי למחסן שלהם, גופייה, חולצה, מכנסיים, הכל חדש של התלבושת האמריקאית. מברשת שיניים, סבון, שמפון, הכל. התרחצתי, יצאתי החוץ ענקי, ואחר כך הוא לוקח אותי לחדר אוכל, שזה היה חדר אוכל למעשה של הגרמנים קודם. והוא אומר לי, אל תאכל הרבה, מפני שהרבה אנשים שאכלו הרבה בבת אחת, הם מתו. אז הגעתי לעצמי איך באיזושהי צורה קיבלתי כוח מהאוכל מה שנתנו לי האמריקאים. אז הייתי שם בערך חודש וחצי, אחר כך אני אומר לו, אני לבד ואני לא יודע מי נשאר בחיים. אני רוצה לנסוע לצ'כוסלובקיה, איפה שנולדתי, לראות מי נשאר בחיים. אז שוב הוא קרא את הנהג שלו עם הג'יפ והוא לקח אותי לפראג. זה לא רחוק משם. כשאני הגעתי לפראג, הייתי לילה אחד במלון, יצאתי החוצה מהמלון לטייל קצת. אנשים מטיילים, אלפים, הכל מלא. פתאום אני רואה שלוש נשים, ובאמצע אימא שלי. שנינו היינו בשוק. הכל לא יצא. אחר כך יצא בכי. עד שהפסקנו לבכות, התחלנו קצת לדבר. אז אני סיפרתי איפה שאני הייתי, שאני לא יודע איפה האחים שלי.
ואימא סיפרה שהיא הייתה ברע וזבריק, ועבדה בבית חולים, בתור אחות. אז אני אומר לאימא, תשארי פה, אני נוסע לז'ילינה, ולראות מי חזר, מי בחיים. זה לקח לי יותר משבוע עד שאני הגעתי לעיר שלי. למה? המסילות בהמון מקומות מופצצות. אז הייתי צריך ללכת ברגל בכל מיני דרכים. אני הולך הביתה, פותח את הדלת, ואני רואה אחד גבוה, עם תלבושת ועם מלא מדליות, אבא שלי. והתעלפתי. נפלתי על הרצפה והתעלפתי. אבא שלי צעק אחר כך, מה, אתה באת למען למות? וסיפרתי לו מה עברתי, איפה הייתי ומה עם אימא. אבא שלי היה פרטיזן אצל הרוסים בהרים הגבוהים של טטרה, מטרה, פטרה. ושם הוא נלחם נגד הגרמנים וניצל. אני במשפט הזה הרגשתי הקלה גדולה מאוד. איך בן אדם יכול לשתוק? לעולם אני לא אשתוק. השואה זה דבר שאי אפשר לשכוח, ואסור לשכוח. ומה שאני מקווה, שהעם היהודי לא ישכח את הדברים האלה לעולם.